שלום לכם, אני כאן עם בן, יש לנו ערוץ בן שמש. לא, אני נכנס לקשת של ערוץ סמית. פאקינג אפילו לא נותן לי להיכנס. טוב, תביא כמה דברים. זרקתי לך מקודם צ'סט, זה עליך. כן, אני יודע. מה, זהו? זה כל מה שהיה? עכשיו קח את הבוט הזה, פרקתי לך בוט, ואני איך תביא לך לעבוד. לדר? וואי, איזה קטלני. נכון? מאוד. זה נורמל מאוד. וש... בוי. איפה אתה? מה זה? הם עשו לנו בריד. תברח! אללה אכבר. מה אתה סוגר אותי? זה לא נכון. זה הנה, בוא. או! אללה אכבר. אנחנו הורגים אותם. טוטו. עוד השם! עלי? גאה בך, לא, אלון. מישהו בא. אז אני חושב זוז. זה אתה? כן. אחי, אתה עוד השם, תרציני, יש לך דיימונד הלמט. אומי פאקינג שיט. אוי, מה דה פאק, איך רק את שתיהם? ותן לי שרבצת הכי אופי בארץ. את זה אני אזרוק לעצמי, כי אני צריך את זה. אני צריך את הבוץ. אלון. הוא אלון, אני גאה בך. אני לא יודעת שאני אומר את זה, אם הלאגים האלה, אתה רק את שתיהם. מה זה, איפה? לקחת לי את הדיימונד? איזה דיימונד? סוד. יש לך דיימונד. ליקטה שינה, תילה מספסח שינה, בסדר? מקליט. יש לך דיימונד הלמט. אל תזוז, חכה, תלך לאט, כי אתה פרקוריסט, אתה אולי לא עכשיו מבין, אתה אופי. פרקוריסט. אוי! כמעט נפלתי. הגעתי אליך. חכה רגע. אני בא אליך, דפוק. מה אתה עושה מזה? אני הצלחת כבר? וואי, לא תיזהר לא ליפול פה. הם באמצע פלטרוץ. מה דפקה, יש לך 5 חיים אחי. יש לך רק 9 כי אתה נוב. ואני הרגתי אותך יא נוב. הרגתי? הרגת? איפה אתה? שלי הרצון. אידיוט, איפה אתה? אתה לידי אחי. איפה? אתה ליד מאחוריך. הנה. מה הבעיות שלך? זה אני באת על מישהו. על מישהו נוב. יואו! יא, חייבים לנצח את זה. אל תדאג, לא חייבים, אנחנו כבר ניצחנו. בוא, הנה הוא מולנו. אבל אל תקרב אליו כי יש לו קשת. גם לך יש? נגמר לי חצי בדיוק. תרדי בו, איזה נוב. רוצה סוד טובה יותר? ככה אמרתי לך. יש לך את אותו סוד. איזה אידיוט. חשבתי שתביא לי דיימונד. בלילה. אתה יודע, זה נורמל מאוד. אתה מוכן ללכת אליו? חכה. עדיין לא. הוא מסתכל. לא, תקריא נקשיב. הנה, הוא בא אליך. אחי. הוא נפל! ניצחנו את הפאקה. אז מקווים שנהנתם ויאללה ביי.